שומעים אותי? כן. כן, מעולה. יש לי פה פתק, אבל לא כדי להגיד כל מה שכתוב, אלא כדי לדעת לקצר. כי יש לי כל כך הרבה לספר, שלא יספיק הזמן. אז אני ניגשת מנקודה שונה לגמרי לנושא, כי אני חקרתי אותו מכל הכיוונים ועברתי את כל השלבים, את כל העליות והמורדות ואת כל השאלות שלכם פתרתי לעצמי. למדתי מספרים, למדתי מניסיון אמפירי ובעיקר מספרים, ולאט לאט התמונה הייתה שלמה. זה כמו תשבץ, שכל פעם אתם יודעים איזה חלק להתאים לזה ומה לסנן ולא להכניס. ואני הגעתי בסוף למסקנה שמה שאנחנו עושים, אם התנועה תתרחב, אנחנו יכולים להציל את כדור הארץ, עד כדי כך. אז אני מציירת לי כוכב דמיוני, שהזרועות שלו, באמצע כתוב raw food, והזרועות נוגעות לכל תחומי החיים שלנו. לאקולוגיה, לשלום, לחינוך, לסוציולוגיה, לאנתרופולוגיה, לתרבות, לחקלאות, לבריאות, ותוסיפו. להכל. יש לזה נגיעה לכל דבר. לאלימות שפסתה בחברה שלנו, להתנהגות, לבעיות קשב וריכוז אצל ילדים, לבעיות של אוטיזם, כל מיני מחלות מוח. כל העניין הזה קשור גם בגוף, נפש, רוח. אין שזה רק לגוף. וההתפתחות של ילדים היום תהיה שונה מזו שגרמה לנו לתוחלת חיים ארוכה בימינו. כי מה שעושים לתינוקות היום, עם החיסונים, עם תחליפי חלב, עם כל הכימיקלים וכל הצבעי מאכל וכל הדברים שהם חשופים, זה בעתיד יראה את אותותיו. כלומר, זה צבר סרטני. כל המחלות האלה הן מצטברות לנו בגוף. חלק מאיתנו כבר יש לו צבר מסוים, והטבעונות שלנו המיוחדת, אני אומרת שלנו, כי יש הרבה, כל אדם שתפגשו והוא טבעוני, זו טבעונות אחרת. יש הרבה סוגי טבעונות. ה-raw food הוא הטבעונות האולטימטיבית, מפני, ואני תכף אסביר גם למה, האוכל שאנחנו אוכלים והוא חייב להיות אורגני. מדשנים היום בחנקן, הזרחן, אשלגן, מנפחים את הפרי, אין לו את כל האבות מזון שאנחנו צריכים, ואנחנו עוד לא יודעים כל מה שצריכים, עוד לא גמרו לגלות את כל הביופלבונואידים ואת כל קראו לזה כללות האחרות, שמי שמתעניין בנושא יכול להגיע אליהם, אנטי-אוקסידנטים, אנזימים, דברים שהגוף שלנו מזהה באבולוציה, כי הוא לא התפתח במאה השנים האחרונות, הגוף שלנו. הוא התפתח במשך מיליוני שנים. והאמת היא שלפי האנטומיה שלנו, וזה אתם קוראים בכל הספרים הטובים, אנחנו פרוגבורים, אוכלי פרי. מערכת העיכול, אנחנו יכולים לתפוס פרי, אנחנו מתלהבים מאפרסק בשל. אנחנו לא כל כך מתלהבים מלאסוף גרגרים של כל מיני דברים ולהכין לעצמנו בעמל רב ובזיעת אפיים איזשהו דבר שאפשר להכניס לפה, שבתקופות מסוימות בעולם, תקופת הקרח או אני יודעת מה, לא הייתה לאנשים ברירה והם היו צריכים להכין לעצמם משהו להכניס לבטן. אבל בעיקרון מוצא האדם הוא ממקום שיש בו פרי, ואנחנו אוכלי פירות. אם אנחנו יכולים להשתחרר מכל שטיפות המוח שעשו לנו מאז שהיינו קטנים, מכל האינטרסנטים שאמרו לנו מה אנחנו צריכים, מכל הדעות הקדומות והדעות תפולות, כל מיני דברים כאלה, שאם לא נאכל חלב נתפורר ומוצריו עד היום. כי יש אינטרסנטים שהם יפסידו המון כסף אם אנחנו לא נהיה חולים. מחלה היא פרנסה להמון אנשים, ואנחנו לא יכולים להילחם בזה, כי זה הממסד. אם אנחנו, כל אחד מאיתנו, אריק איינשטיין, אני ואתה נשנה את העולם. אנחנו נשנה את העולם. אנחנו טיפה בים, כביכול, אבל אני מקווה שאנחנו נגדל ואנחנו נשפיע כל אחד מאיתנו על קבוצה גדולה של אנשים
אני יודעת שזה קשה, במיוחד עם ילדים. אני הייתי גננת, אני גם רואה איזה קייטרינג מביאים לגני הילדים. אני בגן הילדים שלי לא הביאו עוגה, הביאו מגש גדול מקושט והרבה פירות יפהפיים. אוקיי? דברים כאלה, לאט לאט. וזה הכל גם קשור לאקולוגיה. כי אחרי מלחמת העולם השנייה, לא ידעו מה לעשות עם נשק ביולוגי, עם כימיקלים. היו הרבה חברות בגרמניה שייצרו נשק ביולוגי קטלני, לא ידעו מה לעשות עם זה, חבל, לזרוק, מה? אז עשו הסכמים עם ארגון הבריאות העולמי, עם ארגון החקלאות, עם כל מיני, ועכשיו החדירו לנו את הכימיקלים האלה, גז עצבים, גז חרדל, כל החבר'ה הנחמדים האלה, החדירו אותם לאוויר, לאדמה, למים, למזון כמובן, למזון התעשייתי, לחקלאות, בכל מקום כימיקלים. היזהרו לנפשכם. למעשה אין מחלות. אני מפתיעה אתכם, אין מחלות. יש רק שמות שונים שהרופאים הגדירו כדי שיהיה להם קל לחלק תרופות, שגם בהם יש כימיקלים, כדי שמישהו ירוויח מיליארדים, גם חברות התרופות וגם חברות הכימיקלים, מונסנטו, ה-FDA, ששתלו שם כל מיני אנשים מאוד מאוד נחמדים שיש להם אינטרסנטים שחושבים על העתיד שלהם, לא על העתיד שלכם. כי מה שקורה, אוכלים את הדברים האלה ולא מיד מתים. זה מצטבר. ממש הייתי רוצה לבקש, אם את יכולה לספר על התהליך שלך, אם זה... התהליך שלי, אני הייתי תמיד מאוד מאוד חולה, ואני לא רוצה לפרט את כל המחלות, ואני גם לא אוהבת לשחק את הקורבן. ולאט לאט הסתכלתי סביבי, למדתי, קראתי, נפתחו לי העיניים לאט לאט, ומה אני אגיד את כל המחלות שהיו לי, ודאי ש... לא, אולי מתי זה היה... מתי כבר? כשהייתי ילדה קטנה, היו לי כל המחלות שאתם יכולים לנחש. וכשגדלתי, עברתי למחלות קצת יותר קשות. דלקת כליות, חשד לשחפת, כי תמיד היו לי דלקות. והדלקת היא האמא של הסרטן. בסדר? כי זה מתחיל מהפרעות קשב וריכוז, וזה עובר למחלות יותר כרוניות, שהגוף גם מרוב שהוא ממש משתגע מה שאנחנו עושים לו, הוא מתחיל להתקיף את עצמו, וכן הלאה. ואני מציעה לכם, יש המון המון ספרים טובים בנושא. הספרים כאן הם נהדרים, תקנו אותם, 80-10-10 ומחקר סין, ספר מעולה, מומלץ בחום, וגם על הקשר בין האוכל ובין מה שקורה בעולם, כמובן. אפשר שאלה? וההתנהגות והאלימות והכל. כן. שאלה, איך את ממליצה בתקציב נמוך מאוד לאכול אוכל לא רק אורגני? השאלה שלך היא מעולה, אבל לא הייתי סולחת לעצמי אם לא הייתי מדברת על זה. כי אנחנו חיים בתקופה שלנו עכשיו, אוקיי? אבל תעשה חשבון כמה זה יעלה לך כשתהיה חולה. ואין מנוס. אנחנו חולים מזה כולנו. תסתכל סביבך. כי אמרתי, אין מחלות, יש רק שמות. וסיבות שונות יכולות להביא למחלות שונות. ואנחנו יודעים מה הסיבות. ואנחנו מאוד אוהבים להתעלם. אחת הסיבות זה כימיקלים. קרינות. דברים כאלה. והאוכל המבושל, שאני כל הזמן אומרת שהוא מקולקל, אין בו סינרגיה, הגוף לא מזהה אותו, החלבונים שלו משובשים, השומנים הם רעילים באוכל מבושל, הוויטמינים והמינרלים בחלקם עבדו ובחלקם השתבשו, והם לא יודעים לעבוד אצלנו, הגוף לא מזהה אותם. שאמרתי קודם שאנחנו צריכים לשאול את הגוף שלנו, וכשאנחנו עוברים למזון החי האורגני, אנחנו יודעים. אני זוכרת שלגן הילדים שלי הייתי מביאה גויאבות מהגינה, וההורים אמרו, מה, הם לא יאכלו, הם שונאים את זה, כי היו קונים להם גויאבות מרוססות בוסר בשוק, אז הילדים למדו לא לאהוב את זה. אבל כשאני הבאתי את הגויאבות האורגניות שלי, הייתה שם מלחמת עולם מי יאכל יותר, אוקיי?
כי הם ממש חטפו את זה ונהנו, למרות מה שההורים אמרו, כי ההורים קונים, לא יודעים, קונים לילדים פירות בוסר, ותפוח שיש לו ריח של נפט, והילדים, יש להם עוד את תחוש הריח ואת תחוש הטעם. אנחנו כבר הרסנו את החושים שלנו עם המזון המבושל, עם המלח, עם התבלינים, וכל מיני דברים מעודנים כמו מלפפון. אנחנו לא מצליחים להרגיש את הטעם, בעיקר אם הוא לא אורגני. רגע, אז רק, זו שאלה אחרונה, ואם את יכולה לענות בקצרה. בסדר, אני אשתדל. נורא קשה לי. כן, אני ברור, יש לך מה. אם את יכולה בבקשה להתייחס גם להרגלי היגיינה, אם את מסכימה לספר, היגיינה טבעית, כל המוצרים שאנחנו משתמשים בהם, שגם יש להם רעלים. כן. סבון, שמפו... כנ"ל, להתרחק מכימיקלים. אבל איפה מוצאים אז דברים שם? יש. אם את מסכימה קצת לספר איך את מסתדרת, מה את עושה? יש, קודם כל שאני אוכלת מזון חי, אז אני לא צריכה להשתמש בסבון לרחוץ כלים, ולא בהרבה מים, ולא בשום דבר, כי זה לא נרכב כמו בשר. כי באנטומיה שלנו, הילדים שלי בגן, הם פוגשים אותי כשהם כבר כאלה, והם אומרים, אנחנו לא אוכלים חיות מתות. הם זוכרים. זה איכשהו נכנס להם, לתודעה. וזרקתי לכם כנראה רק נקודות, ובטח אני אצטער שהרבה דברים לא דיברתי עליהם, אבל... נזמין אותך גם פעם הבאה. אוקיי. אז רק תזכרו את העיגול כוכב, שהוא משליך על כל תחומי החיים שלנו, ואת המשולש, שהוא גוף נפש רוח, שהם כולם משפיעים גם על כדור הארץ המסכן שלנו. תודה רבה.